שלום וברוכים הבאים לתוכנית. אתם כולכם מתרגשים לקראת החגים שמגיעים. היום אנחנו נלמד להכין כמה מתכונים מאוד מאוד פשוטים ומאוד מאוד קלים. יש לנו פה חסה, עגבניה, גזר, לפת, ויש לנו גם כן אורז בלסמי מצוין. אנחנו רואים את האורז, אנחנו מתחילים לחתוך אותו. לוקחים אותו קדם ולא. אנחנו מערבבים אותו עם ביצה. את הביצים, זה לא ביצים, זה לא משנה כמה אנחנו משתמשים בביצים, הביצים בסדר גמור. כל הזמן שהביצים שלי הם אצלי, הביצים טובים. אין שום מה לעשות. וכמובן דגימה חתנה. כדי שהכול יהיה שמח והפי. אז אנחנו לוקחים את האפרסק ולוקחים אותו ומערבבים אותו חזק עם האננס. האננס של עכשיו, במידה וזה אנחנו עושים את זה ורוצים את אחד, שלוש, כל הזמן שאת תימה תימלחך, זה מה שחשוב. חוץ מזה אנחנו נעבור את דברים כאלה חזרים וכמובן, לא נשכח דגימה החתנה שהחיים יהיו טובים ויפים. כמו שאנחנו חושבים ככה, לוקחים את הפלפל, הפלפל הוא פלפל ירוק או פלפל שחור, זה לא משנה. וגם בקטנה, עוד פלפל חריף, או לא משנה מה שיש לנו בתוך החבילה שלנו. יש לנו גבינה, חלב, בשר, הכל דברים. שימו לב את זה, שאנחנו מכינים את זה, שזה לא יעבור את הטופ. כמו שהטופ נמצא שם, לא לעבור אותו יפה מאוד. יוצא, ורק לטעום נגיעה חתנה וזה יוצא מגדי רגיל. לא נשכח כמובן שזה כמובן החגים שכמו שהיא עשתה ועזבה אותי ביום אחד בהיר מאוד עזבה והלכה לכיוון רעב שתמות ואכפת לי. בכל מקרה אנחנו לוקחים את הדברים וכמובן וזה יוצא בסופו של דבר מצוין. ותראו איזה יופי, איזה ארוחה יפה למופת. כמו שאני אומר, אם אין, אז יש. תודה רבה.